שלום. מה את עושה, מאיה? שלום חבר'ה, אני מצלם סרטון, סליחה על ההפרעה מקודם. טוב, אז קיצור היום, בתור סרטון ראשון, אני חשבתי אולי לצלם סאמפ, כי ראיתי שהרבה עושים את זה, אז החלטתי גם לעשות, בואו נראה מה נעשה היום. כאילו, תציעו גם רעיונות למשחקים, כאילו, יש לי גם מיינקראפט וולף טים והאונדס ועוד משחקים. ואני מקווה שתשלחו לי הצעות למשחקים, נגיד במיינקראפט, נגיד לבנות, איך לבנות את הבית וכל החרא הזה, מבינים? וגם שיחקתי קצת בסאמפ ודוד שלי עזר לי, אז לפעמים הוא השתתף בסרטונים, ואני מקווה מאוד והוא עזר לי עם הכסף, נתן לי 50,000 שקל, ואני צריך להחזיר לו עכשיו 40,000 שקל. איזה חרא זה, בואו נראה. הסרטון הזה לא יהיה ארוך, הוא יהיה משהו כמו 3 דקות ככה. אני סתם מדבר איתכם, ואם אתם נגיד רוצים לעשות לי סרטונים, אז תגידו בתגובות, וכן, אני אעזור לכם גם בוולף טים נגיד, זה משחק כיף. לא נראה לי שאתם תכירו, כי הוא לא משחק כזה מפורסם בישראל, שמתי לב. מצאתי, אפשר להגיד משהו כמו איזה 3 סרטונים רק. ככה, משהו כזה, של וולף טים ישראל. אז אנחנו יכולים לעשות, כאילו אם תבואו... ושכחתי את הדבר הכי חשוב. קראתי לערוץ שלי, סיילנט גיימינג, בגלל שרציתי לעשות זה כאילו יותר מעניין. אתם מבינים? נגיד משחקים משחק, אז זה לא כיף כזה, אני לא אוהב לשחק עם רעש, אז אני עושה הכל שקט. ולפעמים זה מאתגר יותר, נגיד משחקים של זומבי, נגיד מיינקראפט, אי אפשר לדעת, טרריה וכל החרא הזה. למרות שאני לא כזה משחק טרריה, ומחקתי אותו לפני כמה זמן. מיינקראפט אני עוד משחק. אם אתם רוצים, שחקו איתי, רק תרשמו זה. תגידו לי אם אתם רוצים שאני אעשה עוד סרטונים, כי אני יכול, לפעמים אני אשחק גם עם חברים. תאמינו לי, אני אחד שעושה הרבה צחוקים, אז אפשר להגיד, אני יותר מצחיק מהלל פרודי. אתם רק לא מכירים אותי עדיין. טוב, מקווה שאהבתם. אם אהבתם, תנו לייק, ועזרו לי עם הסובסקרייבים. ככה, ספרו לחברים. טוב, יאללה ביי.